הנה לוי ואילה לפני הנשיאה. כמו שאתם רואים, התמונה היא עדיין משדה התעופה בישראל. אנחנו מחכים לעלות למטוס, זה נמשך כרגיל הרבה מאוד זמן. בינתיים אנחנו קצת נהנים מכל העניין, בכל זאת נוסעים לאודו. הנה מבט מהחלון של שדה התעופה עדיין בישראל. אני אוהבת את זה כי זה ציורי. מצאנו איזה בחור דיני שמשוחח איתנו. טוב, יהיה בסדר, נגיע שעה יותר מאוחר לדלי כבר, באוריון, לא נורא. גם בנות מזרחיות, נושאות, כנראה גם למזרח. אנחנו בשדה תעופה באמן, עומדים בתור למטוס לדלי, אנחנו בטרנזיט, הנה אנשים מסתובבים, חופשי ברקע, מלך חוסיין. שם הריק. הנה, אילה מורחת את עצמה נגד יתושים, זה ביום הראשון בניו דלי. לפי הצעתו של וגם... לפי. וגם לוי הוא... וגם לוי הוא כזה שאוהב להתמרח. רק אבא יחס את המחלות, בגלל שהוא לא שם לב. שוב פעם לוי שמתמרח. כמה זמן וכמה אנרגיה.